בוקר טוב, מצטרף לכל התודות והברכות. אמרו לי שיש לי פחות מחמש דקות, אז אני לא אחזור על כל מה שנאמר. יש לי ברכה לא שגרתית. שאל אותי פקיד ממשלתי בכיר, שאני מאוד מעריך, מה לכם, כמי שעוסקים בפיתוח של שירותים חברתיים, להתעסק בזהות ושייכות, מה לכם ולהתעסק בבניית סיפורים, למי זה מועיל? איפה יש דוגמאות שסיפור משנה מציאות חיים? אז אני ברשותכם, בחמש דקות האלו אני רוצה לנסות לענות לו. ואני רוצה להביא דוגמה. יוזמה חדשה שנקראת פורום ירוסלם, שזו קואליציה של ארגונים חברתיים שחלקם נמצאים פה, ומי שלא, זו הזמנה להצטרף, שהתאגדו להנחיח את סיפור יהדות אתיופיה בסיפור הישראלי, מתוך הנחת העבודה שעד היום סיפור יהדות אתיופיה הוחמץ, ושההחמצה הזו הייתה אחד החסמים לחוסר של שילובה המלא והמיטבי של הקהילה בחברה. והחלטנו לספר את הסיפור. ומה שהחלטנו זה בעצם לקחת כאחת הפעולות גיבור אחד שלא מכירים, ללמוד את הסיפור שלו, לתעד אותו, לספר אותו בכנס כזה, ונראה מה יקרה. אז שנה שעברה התחלנו את הפעולה הראשונה על פרדה אקלום, זיכרונו לברכה, ואני רוצה להראות לכם מה קרה בעקבות הכנס. ולנו לא הייתה כמעט שום מעורבות. אחרי הכנס אנחנו פשוט רק סיפרנו את הסיפור. עדות אחת, שנה אחרי, בית התפוצות, שהיום יש לו מוזיאון חדש, ובתוך המוזיאון יש גלריה של פורצי דרך בהיסטוריה של עם ישראל, בחרו להכניס את הסיפור של פרדה אקלום בין פורצי הדרך, בלי שום מעורבות שלנו. נעבור הלאה. עיריית באר שבע, ששם גם התגורר פרדה אקלום, העירייה החליטה שהיא מקימה כיכר על שמו, כיכר בשם כיכר השופרות, ובתחילת חודש יולי הולכים להשיק את הכיכר הזו. לנו לא הייתה שום מעורבות. רגע, אמרו לי חמש דקות, רגע נגיע. הספרייה הלאומית בירושלים, לא יודע כמה מכירים אותה, עשתה תחקיר, הכינה מארז חינוכי, והיום כל מי שמחפש חומר מידע בעצם נמצא חומר במארז חינוכי על פרדה אקלום. הלאה. דבר אחר שהרבה יותר ריגש אותי, קבוצה של חיילות בצבא. אתם יודעים שבצבא, בטירונות, אז יש צוותים, וכל צוות קורא לעצמו על שם מישהו. והקבוצה הזו, הם קראו לעצמם צוות פרדה, והן מסבירות את עצמם, מסבירות בעצם לכולם, למה הם בחרו בעצם שהוא היה דמות לחיקוי עבורם. לפני כן, אומנם משהו קטן, משרד הקליטה ביומן השנתי שהוא הוציא, הוא הקדיש את היומן לגיבורי ישראל לדורותיהם, ואחד הגיבורים, פרדה אקלום, כמו שאתם רואים צד ימין. בבקשה. דבר נוסף, בכנס עצמו הזמנו את שרת המשפטים, איילת שקד, והיא בכנס הצהירה שמאחר והיא נחשפה פעם ראשונה לסיפור של פרדה, והיא הבינה שבתוך ביתה, בתוך משרדה, אין שופטים מקרב יוצאי אתיופיה, הכריזה שתוך שנה יהיו שופטים מקרב הקהילה, אמרה ועשתה. פחות מחצי שנה יש שתי שופטות היום. אחת שופטת בבית המשפט השלום בתל אביב, ואחת שופטת תחבורה בצפון. בהמשך, ארגון מעוז שעוסק בפיתוח מנהיגות ציבורית, הוציא 25 מבוגריו למסע זהות באתיופיה, ביניהם מנכ"לית משרד המשפטים. הנהלת ג'וינט ישראל, שלא הייתה חלק מהכנס הזה בכלל, שחיפשו לעצמם בעצם לגבש את ההנהלה ולחפש השראה,
יצאו למסע כזה, מסע זהות באתיופיה באפריל האחרון. בסוף המסע אמר מנכ״ל הג'וינט, כמו שאתם יכולים לקרוא למטה, זו הייתה החוויה המשמעותית ביותר שחוויתי בכל שנות פעילותי בארגון. ציטוט. וכאן, אחר כך בסקר יותר מסודר שעשינו בקרב משתתפי המסע, אז אתם יכולים לראות בעצם מה שזה עשה להם. אחרון. פרד אקלום זה האיש מצד שמאל, מצד ימין זה הגיבור הבא שאנחנו עליו הולכים לעשות את הכנס ב-11 ביוני בבית התפוצות, כולם מוזמנים. אז אני רוצה לומר לכם שלסיפור יש הרבה מאוד כוח. לסיפור יש המון מאוד משמעות. כמו שלכל אדם יש שם, אז לכל אדם יש סיפור. כמו שלכל שכונה יש שם, אז כך לכל שכונה יש סיפור. כמו שלכל קהילה יש שם, אז לכל קהילה יש סיפור. והתפקיד שלנו, ובשביל זה אנחנו התכנסנו היום, בעצם לגלות את הסיפורים, לעצב אותם, לתעד אותם ולספר אותם. קודם כל לעצמנו, כי כשאנחנו מספרים אותם לעצמנו, אז זה בעצם תורם לגאווה הפנימית שלנו, קודם כל לחיבור, להזדהות שלנו, וככל שאנחנו מתחברים לעצמנו, אז גם אחרים בעצם משנים על איך שהם מסתכלים עלינו. לכן, אני רוצה לענות לאותו פקיד, שבסיפור יש המון מאוד כוח, ושוב, אז אני מזמין אותנו להתבונן דרך היום הזה, את הגיבורים המקומיים שלנו בכל שכונה ושכונה, את הסיפור של כל קהילה וקהילה, את האתרים הפיזיים, את המקומות הפיזיים בכל שכונה ושכונה, ודרכם בעצם לשנות את המציאות של החיים שלנו. תודה רבה.